קיימנו, והגיענו לזמן הזה. השם אחד, בדד אי שם בין הערים, עומד לבד מול אלוקים, זורק ללא מילה. כיף, אירוע פשוט אחלה. ריקוד, מצגת, אין, פשוט אלופה, אין ציפיתי לכזה דבר. כל מי שהיה באולם שאל אותי מי זאת המושלמת שבבת מצווה אחת יש לה את כל התוכניות. אני ממליצה בחום אהבה ואני הולכת לשווק אותה בכל המדינה כי היא שווה. זורק לך